פעם בשנה הם נפגשים, ישראלים ופלסטינים, בוגרי תוכנית דיאלוגים בשם נרטיבים שמארגן פורום המשפחות השכולות. השנה זה קורה בצור בייר, שכונה פלסטינית בירושלים. בפעם האחרונה שאני הייתי כאן, לפני 3 חודשים, האווירה הייתה אחרת לגמרי. חשוב מאוד שנעשה את הפעילות במקום שיש לו משמעות בדברים שקורים היום. הפעילות שלנו זה לא להתחבק ולהתנשק אחד עם השני ולנגב חומוס ביחד. זה ארגון פוליטי, זה ארגון אקטיביסטי. כבוד על זמן. שוכרן מוחמד. סלאם עליכם. אני אסמעי לעבדיה, סלאח בלבית למודוד בלזורה. לליק الهدم يعني يدعمون لي بابا نساء انا ولا كمان مليون ثاني انه كجيش اسرائيلي يتهجم علي بالعدد كان في الاف الجنود الموجودين يعني الاسلوب كان اسلوب حرب مش اسلوب هدم بيت وشو بدي احكي هذا اللي صار باختصار يعني شكرا اسماعيل بنتمنى انه عمليه هدم البيوت المستمره هاي تتوقف ونعيش بسلام احنا والاسرائيليين ات اسماعيل لو ريانتي وامر شو كبر سيبرت هكل وشين ما له يضيف وشلو عذر له شخوشين شو مسكين בינתיים בוגרי התוכנית התאספו לדבר על מה ששמעו. לשמוע את הסיפורים האלה, לי נורא קשה. כישראלי, לי קשה נורא. אין לי גם מה להגיד לכם. אחקו ומשתמעקו אינו חילל מוחלטות קופינה. אנחנו מש ארהביים, בנחב אל-חיה, ובנחב אל-בשר, ובנחב אל-יהוד, בס מש בחבו כעונסורי. היום אני מכירה אנשים בצד שלכם, ו... אני יודעת באמת מה קורה, זה לא קראתי בעיתון. يمكن قبل هيك انا كنت اعرف عن وجهه نظر الاسرائيليين في الصراع نفسه. كما قال بعيناي لكوخ كل شو ولا مشانه من اي صعد يفجوا بادامه بشوط. كل احد من الناس اللي يشبين كانوا جيبور. يتصف مول الخبره שממنا هو با ואומר לה את האמת בפרצוף. יותר מ-10 שנים בעצם אתם עושים את הפרויקט הזה של הנרטיבים, נכון? כן. מעל 1,000 בוגרים? כן. ואתה רואה איזה משהו שהשתנה לארגן את הדבר הזה, כאילו... נעשה יותר ויותר קשה, יותר ויותר מסובך. חושך יותר ויותר סמיך, הטוקבקיסטים, אלה שכותבים לי שחבל שלא התפוצצת אחד עם הבת שלך, ורק ממחישים את הצורך שלנו להיות חזקים, להיות נחושים. וללכת עם הראש בקיר, עד שהקיר יישבר. הוא יישבר? חד וחלק. אין דרך אחרת. בסם תמיד אומר, הישראלים לא הרגו 6 מיליון פלסטינים, והפלסטינים לא הרגו 6 מיליון ישראלים, עדיין. והיום יש שגריר ישראלי בברלין, ויש שגריר גרמני בתל אביב. רמי, לצד שותפו הפלסטיני בסם, עומד בראש פורום המשפחות השכולות, בו חברים ישראלים ופלסטינים שאיבדו קרוב משפחה כתוצאה מהסכסוך, ופועלים כיום למען שלום ופיוס. אנחנו כמי שמארגנים את הדבר הזה מבוססים כולנו על כאב. אנחנו איבדנו את הילדים שלנו בגלל הכיבוש, ואנחנו עושים כל מאמץ כדי לשנות את הסיטואציה הזו שעם אחד שולט על עם אחר. והכאב יש לו אנרגיה גרעינית. ואת הכאב הזה אפשר לנצל לשני כיוונים, את האנרגיה הזו. אפשר להשתמש בו כדי להרוג בני אדם ולהביא חושך, ואפשר... מה הם עושים שם? אולי תגיד לך, בגלל שעצרת? הם בונים חומה של שלום, שעליה מצוירים ציורים של שלום וכתובות של שלום. שמאפשרות... לא, זה מדהים, זאת אומרת, הרי אנחנו לא צריכים חומות, אנחנו צריכים גשרים. והקיר אבן הזה, שהוא מסמל את הנגטיב של ההרס הנורא שאתה רואה פה מהצד השני, זה בנייה מול הרס, זה אהבה מול שנאה, זה שלום מול מלחמה. אבל זה סמלי. הכל סמלי, הכל סמלי, כי אנחנו... קטנים מדי וחלשים מדי ובודדים מדי וקולנו ניחר
ואנחנו עושים מה שאנחנו יכולים לעשות. Thank you.